בפרשת השבוע אנחנו קוראים על העונש הגדול שספגו קורח ועדתו באבון המחלוקת. היה אחד שניצל און בפלט בזכות מה? אומרים חז"ל, בזכות אשתו שהייתה אישה חכמה והרחיקה אותו מהמחלוקת. אומר הזרע שמשון, היום אין לנו נביאים ואין מי שיגיד לנו, יעביר לנו מסרים מהקדוש ברוך הוא. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לגבר את האישה, ודרכה הקדוש ברוך הוא מעביר מסרים אליו, בפרט בעניינים רוחניים. לכן, אם האישה מעבירה איזושהי ביקורת, אז אם האדם לא מספיק חכם והוא לא שומע את הדברים, הוא בעצם מונע את ההצלחה שלו. כי הקדוש ברוך הוא רוצה דרכה שתצליח להעביר לך מסרים רוחניים של חיזוק והתקדמות. אם נעבוד על המידות ונדע לשמוע את הביקורת של בת הזוג וגם של בן הזוג, ככה נוכל להתחזק, להתקדם, להשתפר, להיות אנשים יותר טובים ובעזרת השם להצליח בכל אשר נפנה ונעשה.